שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. הלימודים מתבצעים עם מורים פרטיים אחד על אחד שמחוברים אליכם למחשב. מה שאנחנו הולכים לעשות כאן היום זה לדבר איתכם על ציור דיגיטלי בתוכנת האילוסטרייטור. אז בואו נתחיל. מה שאנחנו רואים כאן בציור שיש כאן, זה יש כאן הצללות. חלקם הם הצללות מלאות וחלקם הם בהצללות של אופסיטי. אז בואו נראה איך אנחנו מביאים עומק ובכלל הצללה בגרפיקה. הדבר הראשון שאני אעשה, אני אעשה פה איזשהו סקיץ, אני אוכל לראות בקוטרול Y באמת את כל סגנון הקווים שיש לנו כאן. אני אוכל לראות כאן שנעשו כאן משיכות עם נקודות, ובואו נתחיל. אז מה שיש לנו כאן, אני מתחיל לדגום קודם כל את הגוון שאני רוצה, ואני אתחיל לעבוד, אני אצייר לי כאן איזושהי סקיצה. כל הרעיון כאן זה לעבוד עם הקלקות ומשיכות, ככל שאתם מושכים יותר, כך אתם בעצם יוצרים לכם את הקו. אני אראה לכם את הדוגמה הנוספת. שוב פעם, אני אתן פה שחור לבן. אני אקליק, בפעם הבאה אני אקליק ואמשוך. אני מקליק ואמשוך. עצם העובדה שאני מקליק ומושך, אני יוצר לי בעצם סוג של כימור. לא להקליק, לעזוב ואז למשוך, לא נוכל לקבל את מה שאנחנו רוצים, אלא נקליק ונמשוך תוך כדי. ואז הפנטול יוצר לכם פשוט קו מקומר ועגול. אז אני יצרתי פה את הסקיצה העליונה שנעשתה פה, ולאחר מכן אני מיישר אותה קצת, אני יכול לבוא עם הזכוכית המגדלת ולעגל לי את כל אזור העבודה, שיותר נחמד ויפה. מה שאני עושה, אני בוחר עם החץ הלבן את הנקודה שיצרתי, ועם הידיות שלי אני פשוט יכול למשוך לי ולכוון אותם איך שאני רוצה, מבחינת הכימור הגרפי. גם את האזור הזה, אם אני רוצה להפוך אותו לטיפה יותר שפיצי, כבר אני אראה לכם. יש לי כאן את הנקודה הזאת, אני אלך כאן לקונברט, אני מקליק פה פעם אחת, ואני יצרתי לי פה את הסגנון של השפיצי, הסגנון הפחות מקומר. פה ניתן לו כאן עוד כימור, כדי להרוויח את הצללה שנלך ליצור, ויצרנו את האזור הזה. אז הצללה הראשונה באמת זה לתת מעל עוד איזשהו גוון, והגוון הבא יהיה גוון בהיר יותר או כהה. אז אם אני אלך לגוון הגוון הבהיר יותר, אני אוכל לקבל את האזור הזה, אני אוכל לראות גם בסקיצה שלנו שיש לנו כאן גוון שהוא לבן, שיוצר ממש עומק על מספר צורות. מה שעשינו כאן זה, נתקרב קודם כל הסקיצה, מה שעשינו כאן, הורדנו את השקיפות של הגרפיקה, אני עומד עליו, ויש לכם בתפריט העליון באילוסטרטור את האופציה של אופסיטי. אופסיטי, מה שהוא עושה, הוא מוריד לכם את העוצמה של האפקט, ואז אנחנו נוכל לראות שהוא ממש יוצר שילוב. אם אני רוצה ליצור שקופית, כמו שפה יש לכם שקופית על שני סגנונות, מה שאני יוצר, אני יוצר לי פה איזשהו סגנון כזה, נגיד של לבן, ולאחר מכן אני אקליק בחוצה כדי להראות לכם שכרגע הוא אטום מלא, עומדים עליו, ובתפריט העליון אתם באים לאופסיטי ומורידים לו את השקיפות שלו עד משקיפות מינימלית כדי שייתן לנו כאן את העומק. אני מקווה מאוד שנהנתם בסרטון של סולו עיצוב גרפי, יש לנו קורס ציור דיגיטלי אחד על אחד עם מורים פרטיים שמחוברים אליכם למחשב. אתם מוזמנים להיכנס לקישור שיש לכם מתחת לסרטון, להתרשם במגוון הקורסים שלנו ולראות עוד אין ספור סרטונים, טיפים, מדריכים איך מציירים, כמובן ליצור אותנו קשר לקבלת פרטים נוספים על הקורסים של ציור דיגיטלי, שיהיה לכם המשך שבוע טוב, סולו עיצוב ואף לימודים אונליין, ביי. שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אנחנו בית ספר לימודי המקצועות העיצוב גרפי אחד על אחד, לימודי ציור, עיצוב גרפי, גרפיקה מוחשבת והכל לימודי תעודה. מה שאנחנו הולכים לעשות היום זה להראות לכם איך מציירים בתוכנת אילוסטרטור, כל מי שמתאם בקורס ציור דיגיטלי, הסרטון אכן מתאים לו. אז בואו נראה מה יש לנו כאן, יש לנו כאן ציור שנעשה בתוכנת האילוסטרטור, אני מחק פה את מה שעשיתי ונראה לכם איך לדוגמה מציירים לב. אני עובד כאן עם כלי הנקודות, שלב ראשון אני אלך לצבעים ויבחר בחלון הכלים שחור לבן, ואת כלי הנקודות אני הוצאתי מכאן, אני מקליק פעם ראשונה, בפעם הבאה אני מקליק ומעגל, ובסופו של דבר אני מקליק, שוב פעם אני מקליק ומעגל, ואז אני סוגר את הצורה, אתם תוכלו
תוכלו לראות שאתם מקבלים פסוק של אישור של עיגול כזה. בכל מצב, בציור דיגיטלי 50% תמיד זה הבניית הסקיצה, ו-50% האחרים זה התיקון. אז בואו נתקרב קצת ללב שלי, ונוכל לראות שיש לנו כאן כבר סקיצה. אני יכול לסמן עם החץ הלבן מבחוץ כלפי פנים, ואני מושך את הדבר הזה ואת הנקודה הזאת לפה. גם את האזור הזה אני מושך לכאן. אני עם הידיות יוכל להגדיל קצת את האזור העבודה שלי, וגם פה אני אמשוך את זה קצת לכאן, ואגדיל את זה גם פה קצת, וקיבלנו את הרעיון הזה. עכשיו יש לנו כאן סקיצה, בואו נשים את הלב כאן בצד, יש לנו כאן סקיצה של ציור. אז מה שאני יכול להראות לכם איך בנו את הסקיצה הזאת, כל מיני חלקים, כל זה נעשה עם כלי הנקודות, אני אלך כאן ואני אבחר לי כאן שחור לבן, באזור אפיל אני אגיד לו כנן, ואני אתחיל לעבוד, אני אעקוב אחרי מה שעשינו קודם, אני אקליק, אקליק שוב פעם, כל מקום שיש בו זווית בעצם זה הקלקה, גם לפה, גם לפה, והקלקה בסוף, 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 אישור של עיגול. המניפולציה באיור גרפי זה הכל אחורה, קדימה, זה סגנון של פאזל. ניקח את כל האזור הזה, ואני אמחק אותו, ואני אראה לכם עכשיו איך לוקחים נגיד איור שציירתם, אתם רוצים להראות אותו בכמה אופנים, אז בואו ניקח את הציור הזה, אני אעשה לו כאן אנגרופ, ניקח את גם עוד קצת אנגרופ, בואו נראה, ניקח את כל האזור הזה, ואני אשכפל אותו, אני לוחץ על Alt, אני עומד על החץ השחור ואני לוחץ כאן על Alt, אני אשים אותו פה, ואני אתקרב לאזור העבודה שלי, וכאן יש לנו כאן כלי שנקרא Convert, איתו אני יכול לבוא לנקודה ולהגיד את הפינה, לכל מקום שאני רק רוצה, גם את האזור הזה, אני יכול לעגל, אני יכול לבוא עם חץ הלבן, לסמן את הנקודה הזאת, ולפעמים יותר קל לבחור את כל הסקיצה שלכם, ולהגיד את זה שחור לבן, ואז לראות בדיוק איך הנקודות עובדות, לראות מי נגד מי, ואני כבר אעבוד על האזור הזה בשחור לבן, ניקח את הנקודה, אתם נמשוך את זה אפילו גם כן לפה, כדי לקבל פה שינוי בפרספקטיבה, גם את האזור הזה אני יכול לקחת, ואת הנקודה שלי לכאן, את כל האזור הזה גם כן אני אקח, אני אדחוף אותו יותר לפה, וגם את האזור הזה אני יכול לסמן אפילו עם הלאסו טול, את שתי הנקודות האלה. הסרטון לא מתאים לאנשים שלא מכירים את אילוסטרטור, אבל יכול להביא לכם אינדיקציה, בכלל על עולם הציור. את כל זה אני אקח, אני רוצה עכשיו את האזור הזה לצרף לפה, אני אלך, אני אוסיף לי כאן נקודה באזור העבודה, ועם החץ הלבן אני יכול לבוא ולמשוך את הנקודה הזאת לאזור הזה, וקיבלנו את הסקיצה הזאת. כמובן שאפשר לבוא להחליף כאן גם גוונים, ניתן פה דאבל קליק, ניתן לו כאן גוון אחד, גם לאזור הזה ניתן הפעם גוון טיפה יותר בהיר, כדי לשבור את מה שקיבלנו, גם את האוזן אפשר לבוא ולדגום מהאזור הזה, ולהוריד לו כאן גם כן את הגוון קצת, שייתן לנו איזושהי אינדיקציה כזאת, ואנחנו כבר סיימנו עם כל האיור. כלומר, מה שעשינו לקחנו לנו כאן סגנון איור אחד, שכפלנו אותו וקיבלנו כאן עוד סגנון איור, שאנחנו בעצם יכולים לקחת אותו ולשחק איתו איך שאנחנו רוצים. אז בציור דיגיטלי באמת, כלי הנקודות הוא הכלי היחיד שאיתו אתם יכולים לצייר עבודה בצורה מקצועית, תמיד אתם מתחילים לאייר משהו, לא משנה מה אנחנו מקבלים, לב כזה, לב כזה או לא משנה מה, העיקר להתחיל שיהיה לנו סקיצה מסוימת, ולאחר שאנחנו עובדים ומקבלים סקיצה, אנחנו יכולים להמשיך ולערוך אותה, זה הסוד באיור דיגיטלי, כמובן שצריך סבלנות וצריכים לדעת את כל הנושאים החשובים באילוסטרטור, כדי להגיע לרמות איור גבוהות. אז מקווה מאוד שצפיתם, שנהנתם בסרטון של סוד עיצוב גרפי לימודים אונליין, אתם מוזמנים לכנס מתחת לסרטון, יש לכם קישור לצפות באין ספור סרטונים וטיפים, בקורס ציור דיגיטלי בתוכנת האילוסטרטור, ועד אז שלכם שבוע טוב, סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין.